מנהג חזק, וכנראה נצרך ואמיתי, ואף על פי כן השלה צודק. זה פשוט שאדם כל הזמן עבד, ועבד אין לו מציאות שהוא יכול להוריד את העול, ועצם זה שיש לו זמן כזה שיכול להוריד את העול פוגע בכל המציאות של העבדות. והמושג שבין הזמנים הוא נועד להביא את כל התורה הגדולה לבית, להביא את כל התורה הגדולה לחיים, להביא את כל להראות שאתה לא משועבד לאיזשהו סדר יום, להראות לעצמך שאתה לא מונע ממסגרת חיצונית, להוכיח שאתה יודע לשלוט על הזמן, לצאת ממסגרת, ושאתה לא עבד למסגרת, ההפך הגמור משחרור. שם אתה הכי צריך להיות עבד לקדוש ברוך הוא, הכי שולט, כי כל המשימה וכל הניסיון זה לראות אם אני יכול לבנות שבתי בבית השם כל ימי חיי, למרות שאני לא בבית השם. יתהלך לפני השם בארצות החיים, אלו השווקים, למרות שאני לא בתוך בית מדרש. והמשימה הזאת היא משימה שמרעננת, והיא משימה שמחדשת, והיא משימה שמאתגרת, כי היא משימה שאתה בודק את עצמך, ואתה רואה כמה השתנית, והאם השתנית, ויש משימות אחרות, לימוד אחר בבין הזמנים, לימוד של דברים שחייבים, כל בן תורה חייב לדעת, הרבה הלכה. אוי לאותה בושה שאדם מגיע לליל הסדר ולא בקיא במשנה ברורה, ופונים אליו, לא יודע כלום. מה עשית? בבא קמא? כלום. הוא לא איש הלכה, וגם אמונה קשה לו, יותר טוב בחזרות על גמרא. וזה הזמן שבין הזמנים גם להיכנס לתוך הבתי כנסת, גם להיכנס, הרב דרור דיבר אתמול, שחברות קטנות, זורק שאני, היה לי שנה אחת שהיינו גרים בבית הכרם, לא רוצה להתגאות, אבל טיפה. והייתי בשיעור ג' ד', אולי ה' אפילו, והתחברתי לילד בבית כנסת, ולמדנו הרבה יחד, והוא היום רם בישיבה, כלומר די חוזר בתשובה, לא אני החזרתי אותו, הוא מעצמו, אבל בתוך הבית כנסת היה לנו הרבה מפגשים, למדנו הרבה, ובסוף הגיע, הוא היה תיכוניסט בכיתה י', ושנתיים אחרי זה הגיע לישיבה והתקדם. אין לכם מושג איזה השפעה אפשר בבין הזמנים, איזה תובנות, איזה לימוד יכול להיות, גם לימוד בתוך כל הטיולים, בתוך כל החופש. ודיברנו על הממחת דרכים שהתורה נקנית, שזה לא יהיה הנושא, רק על מנת לסגור את הנושא. דיברנו על 4 הגישות להנאה בעולם הזה, וזה נפקא מינה לגבי בין הזמנים, וכל מיני דברים כיפיים, טיולים, מעיינות. מה היחס שלנו להנאה? האם זה חולשה, בריחה, ובדיעבד ההכרח לא יגונה? ודיברנו שדרכה של תורה, פת במלך תאכל, מים במשורה תשתה. כן, חיי צער, ותחיה בתורה תעמל. אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה, תגיד לי, אשריך בעולם הבא, אני מבין. פת במלך תאכל. כבר עשרות פעמים סיפרנו את המפגש שהיה לי עם הרב סולובייצ'יק, ששאלתי אותו, מה באמת יש עניין שפת במלך תאכל, ואולי נכבד את המסגנים? והוא אמר לי באנגלית, שבקושי הבנתי שחלילה זה מושג נוצרי, ולחשוב לרגע שיש עניין שאדם יסתגף, הכוונה פת במלך תאכל, תהיה מוכן לכך. אבל זה באמת הכוונה, פת במלך תאכל. חז"ל פה
הם אומרים דברים ברורים, ולא רק שהם אומרים שחייצר תחיה, הם אומרים אשריך בעולם הזה, הסכת ושמע ישראל, כתתו עצמכם על דברי תורה. אמר ריש לקיש, מניין שאין דברי תורה מתקיימים אלא מי שממית את עצמו. ממית את עצמו, הכוונה הוא לא משועבד לכל מיני הנאות וכל מיני, הוא לא חייב. רבי אלישיב, זה סיפור מפחיד, גם שמעתם את זה הרבה פעמים, ואל תיישמו את זה, אבל כן תיישמו במשהו, כל אחד לפי דרגתו. הייתה הופעה בירושלים, ולחרדים במאה שערים אין הופעות, ואין להם שום אפשרות לטיפת בילוי, אבל זו ההופעה שחזן שהגיע מאירופה, אז זה גם קודש, וכולם נערו לשם, וגם מאה שערים, זה הבית כנסת הגדול, וזה אפשרות טיפה ליהנות. והוא אומר שגם הוא, אחרי זה אמר, מה, אני עדר, אני שייך, אני כאילו לילה שלם זהו לשמוע, למרות שהוא מאוד אהב מוזיקה ומאוד היה קשור למוזיקה, הוא פשוט הסתובב והוא כותב וכותבים עליו שהתנועה הזאת להסתובב, וזה הוא קנה את עולמו. האומנם זה מה שאנחנו רוצים, שאנשים, אז התשובה היא כן ולא. מה? כן, זו התשובה האמיתית. אם ההסתובבות הזאת תביא אותך לדיכאון, אם ההסתובבות הזאת תביא אותך לאיזשהו, אתה מחבא משהו באישיות, ואם ההסתובבות הזאת היא לא נורמלית והיא תזזית כזאת ולא החלטה שמושכלת והחלטה עם אומץ, אז אל תעשו את זה, כי זה פשוט ידכא אתכם, וזה לא נכון. אבל יש הרבה הסתובבויות כאלה, שאתה הולך לשחק, מצוין, אבל זהו, מספיק, זהו, יש גם סדר ערב, גם בבין הזמן, מה זה סדר ערב? שעה וחצי, שעתיים, פחות, כלומר, אדם שיודע להסתובב, להיות רבי אלישיב, אדם שיודע בגדלות להביא את כל התורה המשמחת שיש לו, ולהקרין, וגם עם האחים הקטנים שלו, וגם עם אבא שלו, וגם ולהביא את התורה הגדולה, לחיים, להביא את הכל לחיות, ואין משהו יותר יפה בבין הזמנים. כלומר, הסתכלות הפוכה לגמרי מהשלה, זה פשוט הזדמנות לחיות את התורה, ליישם, להביא את הקודש להרבה מציאויות, לזכות את הרבים בבתי כנסת, גם במגרש וגם במעיין וגם עם המשפחה, והזדמנות עצומה להאיר פנים בדרך ארץ ולהפוך את התורה לתורה קורנת, לתורה משמחת. וכשאנחנו רוצים להתבונן בארבעת הגישות של חייצר תחיה, אז יש במסילת ישרים שאומר שמיעוט תענוג, יש לזה עניין. מה הכוונה? אל תרבה, תנסה למעט, תנסה משחק שהייתם רגילים 4 שעות, 3 שעות, מקצרים, כי זהו, אין זמן, יש לי עוד דברים. משחק בכיף, הרבה שעה, שעה וחצי, וזהו, יש לי עוד דברים. אני חייב לגמור הלכות פסח, אני חייב להתכתב להרבה חזרות. זה מיעוט. זה אומר המסילת ישרים, תכבד עליו העבודה לפני בוראו כובד גדול. מי שמרגיל לעצמו מנהגות האלה איננו אדון בעצמו. מי שחייב כל הנאה וחייב בין הזמני, חייב למצות את זה עד הסוף, טיולים מבוקר עד ערב בלי הפסקה, אז יש גם בזבוז זמן, יש גם היסח דעת, יש גם איסורים שכרוכים, גם התמכרות, גם רפיון, גם עייפות, גם שקיעה בחומריות, וגם בין הזמנים זה יש לימוד, זה פשוט, יש גם הרבה טיולים, יש גם הרבה עשייה, אבל במידה, זה מיעוט תענוג.
בצורה הכי נורמלית והכי מושכלת שאפשר לעשות. זה כוונה אחת, זה שהאחרונים וראשונים הדגישו. ראשונים אחרים הדגישו, ועל זה דיברנו באריכות שבוע שעבר, ולא נאריך, מאוד נקצר, כי נדבר באיזשהו מקום אחר, ב-25 צריך לצאת כמה דקות. זה דיברנו שבוע שעבר באריכות, ואני מאוד מאמין בזה, מה שהרבה מהבעלי מוסר אמרו, מיעוט תענוג, כן, מיעוט תענוג. צריך כן לדעת ליהנות, אבל באמת לדעת לחוות משחק, מעיין, ליהנות, לא בבקיאות, ליהנות מזה, לחוות את זה, להיות, יש לזה ייעוד, יש לזה מגמה, זה משלים את עבודת השם שלך, משלים את הקשר שלך לקדוש ברוך הוא, מעשיר את כל רואים, הרב אשר וייס קיבל אותי קצת והגיע לחתונה מאוד מאוחר של הבן שלי. החבר'ה שהיו איתו אמרו, איכשהו נכנס לעולם, אמר, דל עולמות חדשות, תסתכל, חווה את זה, זה לא צריך ללכת לאיזושהי חתונה, חווה את זה, עצר וספג ונהנה והפנים. גם כשנהנים, מה שדיברנו, כשאדם תואם יין, צריך לדעת איך לטעום את היין, איך להרגיש את זה, לא לשתות מהר. מיעוט תענוג במידה, אבל כן, בין הזמנים, לחוות את כל העולם היפה שיש, ואת כל ההנאות שיש, את כל ההנאות. וזה מביא פה שאדם שמונע מעצמו, וכל הזמן נלחם, אז הוא יתפקד פחות טוב. ליל הסדר שלו יהיה פחות טוב, אם הוא מכריח את עצמו להישאר כלוא בבית מדרש, ולא ייהנה בטיולים, הכל לפי מידה. נפש חסרת הנאה היא חסרת שמחה, והשמחה זה תנאי חשוב בעבודת השם. אדם עצוב יתקשה להתמודד עם יצרו בשעת ניסיון, וזה יצר הרע שאומר אל תצא לשחק עם אנשים, אל תצא למעיין, אל תהנה, כי היצר הרע יודע איך להפיל אותך בדיוק, הוא לא ייתן לך ליהנות, הוא מצוין, הוא אוהב אותך, יושב שם, מתענה באיזשהו בית מדרש, ומצוין לו, כי הוא עורב לך, ויעשה את זה עוד יום, עד שפיל אותך, ואין לו בעיה. יצר הטוב, הרבה פעמים אומרים, התורה נקנית, כן, במיעוט הנאה, במיעוט תענוג. והמניעה מיתר גם גורמת לאדם ליפול באיסור. אדם מתחסד מותר לו, תוצאה ישירה הוא נכשל, ובכל זאת, מה זה חיי צער תחיה? אז הבינו שזה כשאתה רוצה ללמוד, אז קשה לך, אתה באמצע לימוד, אז כן, תתאמץ ותתרכז, וגם כשאתה לא, התורה נקראת מיעוט תענוגים. עכשיו, לצורך הלימוד, אומר המהר"ל, זה לא סיגוף, זה חיי צער, כשהלימוד מזקיק את זה. עכשיו, אומר תרומת הדשן, אותם הבחורים, העשירים, מפונקים, עשו להם שולחנות, הופכים השולחן לאיזה צד שירצו, וכנראה היה איזשהו שולחן מסתובב, משהו מודרני, לא טוב. עד הרבה, כשמבקש אחר הספר צריך תרחה, ואז תזכור יותר טוב. הצער גורם לזיכרון, והצער, לפעמים אדם שרוצה להצליח חייב להצטער, להתייגע בלימוד. אחרים אמרו, זה מה שסולובייצ'יק אמר, שצריך להיות מוכן לצער, לא שיש עניין להצטער, גם כשזה קשה. וגם אחרים אמרו, אם אתה לא בהייטק, אז ברור שרמת החיים שלך תהיה שונה, ולזה אתה מוכן. זה חיי צער תחיה. ויש דעה שמופיעה במהר"ל, שאדם כן צריך, החומר נוגד את השכל,
שכשאדם רוצה לקיים דברי תורה בעצמו, אז הוא כן חייב לברוח מכל מיני הנאות, וזה מחיר מחושב, כמו שכל אחד, אדם שרוצה להצליח להיות רופא, אדם שרוצה להצליח בהשקעה, הוא מבין שיש בזה חיי צער שבילט אין במשימה שלו, שהיא משמחת ומלאה סיפוק, להיות תלמיד חכם ולהיות עובד השם בשמחה. יש את הגישה שמופיעה בהרבה ספרי חסידות, והם לא גישות סותרות, הם דגשים ששייכים גם לתקופות שונות בחיים, הם דגשים ששייכים לאנשים שונים, אלו ואלו, הכל אמת. אפשר לעשות איזושהי הרצאה, להגיד שיש גישה כזאת, וזה מחלוקות. נראה באמת יותר אמיתי להגיד שהכל אמת. וזה מה שדיברנו שבוע שעבר, מיעוט תענוג, כי יש לי תענוגים הרבה יותר מלהיבים. מיעוט תענוג, כי אני מתלהב, אני כבר התבגרתי. דברים אחרים הרבה יותר מלהיבים, ואני לא חייב את הריגושים הרגעיים, לא בגלל שאני מסתגף ואני לוחם וכובש את היצר שלי. פשוט דברים אחרים, נעלים, עדינים יותר, רוחניים יותר תופסים אותי. ואין לי זמן. זה גם נחמד. אז זה זמן, שעה, זה כל כך חבל. יש לי משהו הרבה יותר גדול והרבה יותר מלהיב. בעזרת השם נצא לבין הזמנים. קודם כל אתם מוזמנים. רציתי להגיד לכם כמה דברים על ליל הסדר, אבל לא נעשה את זה עכשיו, זה נעשה במקום השני. רציתי להתאמן עליכם, זה לא יהיה. מה שכן, קודם כל מוזמנים להישאר פה עד סוף השבוע. אני כן זוכר לימוד בבין הזמנים של הלכות פסח. זה לא היה חוכמה, כי ההורים שלי היו בחול, אף אחד לא הזמין אותי, הייתי לבד. אז אני כן זוכר משנה ברורה, לא שאני זוכר את המשנה ברורה, אבל אני זוכר שלמדתי משנה ברורה הלכות פסח. אז יש לכם ימים, אם אתם רוצים פה, בית מדרש אחר, מוזמנים. בעזרת השם תחזרו עם כוחות מחודשים לזמן קיץ.